מכוכבת רשת מובילה, האיט גרל המושלמת. יש לי סטייל אורס. נכון. וגם חזה מחזה. והיא חייבת שהגבר שלה ילך איתה עד הסוף. האדישות שלי מעצמנת אותה, זה קטע. זה באמת שהוא אדיש, זה מטריף אותי. תגיד כמו! בקרוב. דני זלמון וגל ביטון. נכנסים לתחרות. גם אם אני אקרא פה, לא יהיה קל לנצח אותי. הכי זוגית בטלוויזיה. אני לא בנויה לזה. למה אני לא מצליחה לסיים משימה כמו שצריך? האם הזוגיות שלהם חזקה מספיק כדי להיות זוג מנצח? אתה קולט שאתה הגבר של חיי? אתה קולט שאנחנו מחוברים מגנט? זוג מנצח VIP בקרוב בערוץ 10.